לכם צופי ערוץ 2000, השעה 9 באולפן שלנו המקובל, הרב יוסף ביטון, להוד יום רביעי בשבוע, המימד הנוסף. האם ההתפתחות הדרמטית במפה הפוליטית מביאה אותנו לספרו של הרבי מלובביץ' על כל זאת ועוד? נדבר עם כבוד הרב, אבל עוד לפני הכל, שלום, ערב טוב, הרב יוסף ביטון. שלום לך הרב יונתן דדון וכל הצופים והמאזינים בבית. אז הרב, מתוך ספריו של הרבי מלובביץ' יש איזה ככה כמה שורות שרצות מאוד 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 חזק משעות הבוקר המוקדמות, עם הידיעה של עמית סגל, חדשות 12, okay. על התפטרותה בעצם של עידית סילמן, יושבת ראש הקואליציה, והרבה מקשרים את הידיעה הזו של, שמתוך הספרים של הרבי מלובביץ' למה שקורה עכשיו, למרות שאנחנו עדיין לא רואים את, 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 את המשך התוצאה של אותה אמירה משעות הבוקר. יש קשר הרב בין הספרים של הצדיקים למה שקורה לנו בחיים ביום יום? חד משמעית. אני לא פעם פוגש בספרים של קדמונים את כל המציאות העכשווית. הרי כל הנושא של סוף הגמרא במסכת סוטה, היא חזתה בצורה מדהימה, מדוקדקת את כל אחרית ימים. ואתה מכיר, וזה דבר מפורסם, חוצפה איסגה יוקרי אמיר, מי האמין שיגיע ליקרות כזאת? עוד מעט 8 שקל דלק, לא הבינו, לא חלמו שזה יהיה. הגפן תיתן פרייה והיין, בת כמה בימה, אישה בחמותה, כל הדברים הלא נורמליים. הרב, מסכתות בכלל, מאיפה זה מגיע המסכתות? אנחנו מדברים על 2000 שנה. נבואות שלפני 2000 שנה, אני לא מדבר על הנבואות ממש של הנביאים. אבל אם כבר הזכרת את הרבי, אז אני אומר לך, בתור אדם שקצת מכיר את הספרים של הרבי מלובביץ', הוא מלא וגדוש בנבואות, והוא חזה וצפה עתידות ברמה מבעילה, כשהוא הורה לפני עליות ענק של פה, של יהודים לארץ, לבנות, לא הבינו על מה הוא מדבר. הוא אומר, מהר ולבנות, והרבה לבנות, ואף אחד לא הבין מה הוא רוצה. ופתאום עליות, הרבי חזה דברים מראש, זה דברים אז שבשגרה. אז הרבי, כשנדבר על החיזיון הכל כך דרמטי הזה, בעניין הזה, בעניין הפוליטי, אני אומר לצופים שלנו שאנחנו נדבר גם על העניין הזה ועוד עניין שהוא כל כך חשוב רגע לפני שביעי של פסח והתפילה הגדולה. אבל הרב, אי אפשר להתעלם ממה שקרה הבוקר הזה לפני הספרים של הרבי מלובביץ'. הרב, זה משהו שלוקח אותנו לאחרית הימים, שוב לימות המשיח, למלחמת גוג ומגוג. יש קשר? תראה, ההסתכלות של חז"ל על אחרית ימים, כל מי ש מסתכל על זה בישרות של שכל, רואים שם אנטיתזה לנורמליזציה. רואים, מה זה הגמרא בסוטה אומרת, בת קמה באמא, מה הנורמליזציה? אמא מגדלת את הבת שלה, משקיעה בה, מחתנת אותה, מה היא אמורה לעשות? לכבד אותה. אז מה זה בת קמה באמא? קלה בחמותה, הרי גידלה לך את הבעל, עשתה אותו, בנתה אותו, קיבלת מוצר מוגמר, ואדם עובד, לומד, לא משנה מה, שותף לחיים, מה היית אמורה לעשות? לכבד. הגפן נותנת פירייה, מלא, יש לך מלא יבול של גפן, כמה צריך לעלות בקבוק יין? בזול. ואז מה קורה? הוא יקר. מה אתה רואה? קו אחיד אחד לאורך כל הנבואות של אחרית ימים, זה אי-נורמליזציה. ואם אני אגיד לך עמוק יותר, אנחנו באלף השישית, גם הבעיות הנפשיות שאנשים סובלים בהם בדור הזה, זה משהו שלא היה בכל הדורות. זאת אומרת, יש פה איזה חוסר איזון. אבל הרב, בעניין הבעיות הנפשיות, אני רוצה דווקא להתעכב על זה לרגע, למרות שיש לנו כל כך על מה לדבר בתוכנית הזו. אתה בעצמך, כבוד הרב, פוגש לא מעט, ורבים מעם ישראל זוכים להתייעץ עם הרב, ואתה בסוף מוצא פתרונות. הרב, גם בתקופה של אברהם אבינו, היה את הבעיות האלה. אז לא קראו בתקופה הזו חרדות, ולא קראו לזה בעיות נפשיות כמו שהם קוראים לזה. זה היה לאורך כל השנים. בשום פנים ואופן, הממדים שהיום אנחנו נמצאים בהם לא היה בכל הדורות כולם. זה לא נכון מה שאתה אומר. פשוט לא היה. אנחנו באלף השישי, זה כנגד הנפש, דיקנו את הנשמה, את הרוח, שם מתקנים את הנפש, ולכן יש בעיות נפשיות. הרב, אנחנו נחזור לזה בהמשך התוכנית, אני רוצה לחזור איתך למה שנקרא, למה שהתחלנו את התוכנית הזו, ההתפתחות הדרמטית במפה הפוליטית, אף אחד לא מדבר על המפולת הרוחנית. אמרנו את הנבואה של הרב קניבסקי, של הרב, הרבי מלובביץ', הרב עוד ירחיב על זה, אבל אולי עוד לפני ההרחבה הזו, מי היה הרבי מלובביץ' שכל כך מתפעלים מהנבואה הזו? תראה, הרבי מלובביץ' הוא הגיע למדרגות עצומות, מי שמבין בסוד ובקבלה, כל הנושא של משיחות שם, זה לא היה דמיון, הרבי הגיע לדרגות גבוהות של בחינת משיח, היה לו את התכונות האלה, מי שמכיר את המאמרים של הרבי, במבחינה קבלית יש גבהים,
תמיד, מה אתה תמיד אומר לי? מה זה הממד? מה זה הממד? הממד הנוסף זה בעצם אתה שומע בממד שלך, אתה רואה ראיות בממד שלך, אתה מדבר בממד שלך. אותו דבר ספר, כשאתה מחבר ספר, אתה מחבר ספר בממד שלך. מי שזכה ללמוד את הכתבים של הרבי, זה מקום עצום וגבוה. הוא דיבר אפילו במקומות שמרן הארי לא דיבר. ומי שמבין בקבלה מבין מה שאני דבר, הוא דיבר מחוץ לצמצום, באין סוף ברוך הוא, זה דברים עצומים מאוד. אז הרב, בוא נרד רגע אחד לנבואה הזו, אם אפשר לקרוא לזה כך, דברי קודשו של הרבי מלובביץ' בסימן בית נון תת, שזה כאמור בנט. והוא כותב שם בעצם שהממשלה הזו תתפרק על ביור חמץ, וכך אם אנחנו מבינים את הדברים, אולי הרב יפשיט לנו את מה שכתוב שם. כן, אני אגיד לך, אולי כדאי לקרוא כדי להבין את דברי קודשו. הוא כותב פה שרבנו הזקן כותב אודותיו שעדיין מרקד בינינו. זאת אודותיו עדיין מרקד בינינו, הכוונה היא לשטן, זה שפה של, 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 של רבותינו. ובפרט יש להיזהר בזה בעניינים הקשורים בארץ הקודש תיבנה ותיכונן. כן, תתמעט ממשלתו פוחת והולך. ויחוגו את חג המצות אחרי ביעור חמץ בקשרות ובשמחה וואו, אמיתית. וואו, וואו. פשוט מדהים. וואו. זאת אומרת, אנחנו מדברים עכשיו בסימן בנט, מדברים על מרקד בנו שזה בחינת השטן. הרי כמה פעמים שאלת אותי, יונתן, מה קרה לבנט? יכול להיות שעשו לו כישוף? יכול להיות שזה משהו מהממדים? אתה זוכר שדיברנו על זה? בתוכנית האחרונה שאלתי את הרב, הייתכן שבנט הוא בכלל עובר איזה הליך רוחני שעשו עבורו? ומה התשובה של הרב? התשובה היא פשוטה. אנחנו רואים אנשים שמשנים פאזה, אנחנו רואים אנשים ברגע שהשינוי קיצוני גם תודעתית, ראינו את זה גם אצל שרון, אם אתה זוכר מה שקרה לשרון, בפינוי. ברגע שאתה רואה שינוי בהשקפה, שינוי בהנהגה שהיא קיצונית, יש דברים בגו, יש מושגים של עיבורים, של כל מיני כוחות רשע, בעקבות כה אני לא יכול לפרט בשידור, שיכולים לחדור ולשנות לבן אדם את התודעה. אתה יודע מה, אני אגיד לך עוד יותר. ממקרים שאני פוגש, אני טוען שלמעלה מ-50% בענייני גירושין שנעשים בעולם, אצל עם ישראל, זה בעקבות הדברים האלה, של כניסה של כוחות שמשנים לבן אדם את כל התודעה. מה זאת אומרת? הרב, אתה אומר פה משהו שהוא דרמטי, כן, לא פחות מהמצב אנחנו נמצאים בו היום. כן, כן, אני אומר לך דברים מזעזעים. יש בזה חשיפה. אנחנו... הרב, יכול להיות שיש לנו צופה או צופה עכשיו שרואים את התוכנית הזו, והם בעצם עומדים עכשיו באיזה פרק כזה להתגרש, לא להתגרש. יפה מאוד. והרב אומר, יכול להיות שאתם מתאימים ויש פה משהו שאפשר, יש לו פתרון? כן, בוודאי. שמה? יכול מאוד להיות שיש חדירה בעקבות עבירות מסוימות, פעולות מסוימות שאנשים עושים כאן בכדור הארץ, זה בעצם כמו פתיחת דלת לכניסה של כוחות. יש בזה עמוקויות, זה רמות, שלא עכשיו, זה לא מדבר, אני לא מדבר על הרמה של דיבוק, אבל אני מדבר על כניסה של כוחות רעים לתוך הבן אדם, הם משנים לו את כל ההסתכלות. הרב, אתה לילות כימים בתוך ספרי הקבלה, אני פותח סוגריים, אנחנו נחזור לנושא הזה שלשמו התכנסנו, אבל יש פתרון הרב לאותם אלה שעומדים לפני קודם קודם כל, קודם כל, מה הפעולה הראשונה שהרב עושה? הפעולה הראשונה קודם כל זה לא להיות פזיזים בנושא גירושין. תמיד לקחת זמן לראות מה קורה, כי יכול מאוד להיות שזה רצועה של התקפה של חיצונים שכבשו אותו או כבשו אותה, ופשוט משחקים לאנשים במוח. פשוט ככה, התפקיד שלהם הוא אחד, היום אמרתי את זה למישהו בטלפון, התפקיד של החיצונים זה השטן שמרקד בינינו, הוא להרוס את הבית, שיהיה גירושין, לסלק אנשים מהעבודה, פתאום הוא עכשיו משנה לו את כל התודעה שלו, את כל ההבנה שלו על המעסיק שלו, למה הוא רוצה עכשיו להחריב לו את מקום העבודה, לזרוק אותו מהעבודה, ברגע שאין עבודה, אין כסף, יש יותר עבירות. הרב אומר בעצם, אם אני מבין נכון, יש פתרון לעניין הזה. הרב, אני רוצה לדבר איתך על זה, ואפילו בהרחבה, עוד בהמשך התוכנית, אני אחזור איתך לעניין שהתחלנו איתו, בעצם בנט, ומה שהוא כותב פה בעצם הרבי מלובביץ' בתוך האיגרת שלו, שהכל יקרה בחג המצות, ואז נוכל לאכול בקשרות, בשמחה ובאהבה גדולה. אנחנו רק נזכיר גם לצופים שבעצם הממשלה הזו בעצם רצתה לפתוח את העניין החמץ בכל מקום. אני לא יודע, בתי חולים, כן. יונתן היקר, אני לא יודע עם המאזינים מבינים ברמת החומרה. יש מה, לאכול חמץ במקומות עצמיים? לא. ברמת החומרה שזה בעצם מהווה איום על קיומה של מדינת ישראל. אני אומר לכם עכשיו דברים עמוקים מתוך ספרי הקבלה.
הקבלה חושפת שיש שתי ממדים. יש ממד שנקרא פרסיה, ויש ממד פרטי. אדם שחוטא בסתר, בצנאה. כל זמן שהחטאים נעשים בצנאה, אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא מצניע, ואיך אומרים? העסק עובד. ברגע שיש חטאים בפרסיה, זה נורה אדומה. זה מסכן את כל המצב של עם ישראל. והראשי ממשלות הראשונים כאן במדינה הבינו את זה. אמרו שבפרסיה לא יוכלו לשבת, בפרסיה יאכלו כשר. הם באים לעשות מצב שככל הגויים בית ישראל, זה סכנה קיומית. אז זוהר הקדוש אומר, ברגע שיש עבירות בפרסיה, זה כמו מרד בגלוי. אתה מורד במלכו שלהם בגלוי, בפרסיה. זה כבר, אתה כבר נוגע בנקודה שאתה מסכן את העם. הרב תמיד מזכיר את העניין של הממד הנוסף, אז אני אביא את הממד הנוסף מההיבט שלי, האדם הפשוט. מי אמר הרב שהממשלה הנוכחית היא הממשלה ששולטת בעולם? כי הרי הקדוש ברוך הוא זה שממליך מלכים, נכון? כן. מי אמר שבנט, אורוויץ, לפיד, הם הממשלה? אולי הקדוש ברוך הוא בנה איזה משהו שמעליהם, ששולט פה וזה לא הם. ואז אין עניין של פרסיה בכלל. לא, זה טעות חמורה. יש מושג שנקרא נער קטון ינהג בם. יש מושג של האנשה. ברגע שאנחנו, איך כתוב שם, שרייך בבוקר יוכלו, ושרייך עוללים, יש מלא פסוקים בנביאים. ברגע שהעם לא מתנהג כשורה, אחד העונשים שהמנהיגים שלנו נראים כמו שהם נראים. זאת אומרת, זה מערכת של אנישה. אבל ברגע שהם רוצים לעבור את הסטטוס קוו, ברגע שהם רוצים לגוע בנשמת היהדות, הם כבר מזעזים כבר את כל העמות הסיפים. זה כבר סכנה. אני רוצה לסכם את העניין הזה של בנט והרבי מלובביץ' והסערה הזו, שכנראה שהיא תתפתח מיום ליום יותר ויותר, יש לנו ארבעה שבועות. רגע, אני רוצה להבין, אני לא כל כך מעורה בתקשורת, באבונותיי הרבים, מה אני אעשה? אין לי זמן, אם היה לי זמן אולי הייתי שומע קצת. אבל הבנתי שכל מה שנעשה פה זה על הנושא של חמץ דווקא בפרסיה. בדיוק כמו שאמרנו. היא פשוט כאילו, היא לא מוכנה, זה עד כאן. בעצם אורוויץ, שהוא שר הבריאות, רצה לפתוח את בתי החולים, שבעצם כל מי שרוצה להיכנס לבית חולים עם חמץ, יוכל לעשות זאת, מה שעד היום לא היה, והיו מי שביקשו, גם בתוך הקואליציה, עידית סילמן יושבת ראש הקואליציה, לשמור על סטטוס קוו, בעצם מה שהיה, זה מה שיהיה, ולא הסכימו, היא הציבה אולטימטום לראש הממשלה בנט, והנה, והיא לא אמונה על שמירת תורה ומצוות. לא, לא. אבל ממה שאני מבין, יש לה הסכם עם נתניהו, במידה והיא תתפטר, היא תקבל בממשלה הבאה, כמובן רק אם נתניהו יהיה זה, הוא זה שיהיה ראש הממשלה הבאה, היא בעצם תמונה לב שרת מלאכים הברית. ושרים ביד השם. הנה ראינו מה שקרה פה, הרי כל האונליים, אתה זוכר יומיים לפני כל ההפיכה שם באוקראינה, הוא לא ייכנס, מה פתאום, הוא לא יעשה את זה, והנה הקדוש ברוך הוא, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא פה עכשיו מנהל את כל הקמפיין ואת כל המשחק בכלל העולם. הלוואי שהגזרות שלהם יתבטלו ונמתק את הדינים ונחזור לנורמליזציה כאן במדינה שלנו. איזה חבר שאמר לי, מי שחושב שבנט הוא זה שמנהל את העולם, לא יודע מה תפקידו של בורא עולם. הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. אז הרב, לסיכום, אתה כן מקשר את האיגרת הזו של... תראה, האיגרת הזאת, אין מה לקשר, זה דברים ברורים. אתה יודע, יש מבחינה הסתברותית, מה זה מקרה? יש מושג של הסתברות. עכשיו קמת בבוקר, פתחת את הדלת, רואה 50 שקל. במקרה עבר, מישהו במדרגות נפל. פתחת למחרת את הדלת, שומע בבוקר עוד 50 שקל. פתחת עוד 50 שקל. פתחת עוד 50 שקל, זה כבר לא מקרה. זאת אומרת, יש חוק שנקרא הסתברות, מבחינה הסתברותית. מבחינה הסתברותית שייצא בסימן בנט, והשטן מרקד בינינו, ועודות ארץ ישראל, ארץ הקודש, וענייני חמץ, זה כבר... מה שהרב אומר, עידית סילמן, זה הל חזור, והיא אכן תתפטר מהממשלה. אני לא נביא ולא בן נביא אני, אבל ככה אני מייחל וככה אני מבקש מבורא עולם, יאמר די לצרותינו שלנו, מספיק צרות מחוץ, לא רוצים צרות מבית, רוצים לשמוע על מדינה יהודית, רוצים ללכת בדרכי אבותינו, לפחות בפרסיה, רוב עם ישראל זה עם של מסורת, זה עם ששומר תורה ומצוות, יש לנו פמיעות שהם לא כאלה, ועוד כמה נוספו עליהם ביבוא אישי, אם אתה זוכר. הרי מה זה כל השמאל הזה? השמאל הזה הם תמיד נכנסים לצמתים, יש להם חוסר בבני אדם. הם נכנסים לצומת, מה הם עושים? יבוא. זוכר שהם יבוא מיליון רוסים? אתה זוכר את זה. והם בעצמם אומרים שאחוזים גבוהים מאוד, אני לא אגיד את המספרים כדי לא להבעיל את... מה זה יבוא? אבל הרב, זה משהו שקצת בתור עזר במדינת ישראל, שאוהב אדם,
מה זה יבוא הרב? בסוף הביאו לפה עוד יהודים ארצה. לא, כן, אני לא חס ושלום מדבר על היהודים. מה זאת אומרת? זה מבחינה ממשלתית אומרים לך? שמה? שלמעלה מ-50% מהם לא היהודים. תגיד לי, מה זה לא אני אומר? זה מבחינה מדינית, במסמכים. הרב, בעד או נגד? למה? בוודאי שנגד. אני אהיה בתך קודמים. מה, אנחנו מדינה כל כך עשירה שיש לנו... אלא מה? ברגע שחסר להם למנדטים, אז הם... הרב, אני לא יודע מה יהיה עד לשבוע הבא, יום רביעי, כאן בתוכנית הזו. אני מקווה שנשוחח כאן ואנחנו נבין שיש עוד כמה כאלה שבעצם פורשים מהממשלה הזו, לא בגלל שמי שהרכיב אותה זה בנט, לפיד, או בגלל שהם פוגעים במורשת היהודית, במסורת היהדות, כשרות, שבת. ואנשים לא מעניינים אותנו, אלא המסורת מעניינת בוודאי. אותנו. אז את הנושא הזה אפשר לומר שסיכמנו, אלא אם כן לאורך המשדר הזה יהיה עוד התפתחויות, ונצטרך לחזור הנה לנושא הזה. הרב, מקודם דיברנו ככה במקרה זה יצא, ותכננו לדבר על כל כך הרבה דברים בתוכנית הזו, אני גם על זה רוצה לדבר, ואולי אפילו עכשיו. הרב אמר שאם יש בעיות בשלום בית, זה משהו לא... שהוא חיצוני, ולאו דווקא שאם היא פתאום מרגישה שהיא פחות אוהבת, או שהוא מרגיש שהוא פחות אוהב, זה לא נכון. לא, זה, אני לא מדבר בגלובליזציה, אני מדבר נקודתית. בוודאי שיש בעיות של שלום בית שהצטברו בשנים, בהתייחסות לנכונה, בהתנהגות לא ראויה, וכו וכו וכו, עד שיורד מסך, ואז הולכים לבית הדין ומתגרשים. אני לא, בוודאי שיש מקרים כאלה. אני מדבר שבפרט לאחרונה, הרבה, ואתה יכול לשמוע את העדויות מהאישה, אני לא יודעת מה קרה לו, זה בן אדם אחר, אתה שומע ממנה, אתה שומע ממנה. אז הרב אומר פה בעצם באופן ברור לאותה צופה או אותו צופה, יש השתלטות חיצונית שמימית בעניין הזה. בוודאי, הרב, לפני שהרב מביא את הפתרון, אני אומר לצופים שבעזרת השם שביעי של פסח, המקובל הרב יוסף ביטון, עורך תפילה. את התפילה הראשונה הרב ערך בשבוע שעבר על קברו של רבי יצחק גברא. זכינו לקבל את התמונות, את הסרטונים ואת המעמד המרגש שבו הרב הזכיר את שמות הצופים. וכך גם בשביעי של פסח. בשביעי של פסח הרב עושה שוב את התפילה המיוחדת הזו עם תיקונים מיוחדים על פי הקבלה, ובעצם הרב הולך לערוך פדיון נפש על פי הארי. אנחנו עשינו את זה גם כן בערב זה, בערב ראש חודש. אני אגיד לך, הרבה לא יודעים בנושא הזה של פדיון נפש. יש הרבה פדיון, גם כל אחד אתה מביא לו כסף והוא אומר לך, עשיתי לך פדיון נפש. הנושא של פדיון נפש, מי שלא למד שמונה שערים, מי שלא מכוון סידור השש, מי שלא למד קריאת שמע בארי, הוא לא יכול לעשות פדיון נפש. למה? לא חס ושלום שאני אני לא מה אני ומה היי, אבל כאילו ברעיון שידעו אנשים, פדיון, יש צדקה, אתה יכול לתת צדקה, צדקה דתית, אבל פדיון נפש, כשאנחנו מדברים על פדיון, אנחנו מדברים על לקחת לבן אדם את הנשמה, בלי שהוא ידע, בלי שהוא מרגיש, ולעלות איתה עד כמעט האין סוף ברוך הוא, עד עולם שנקרא אק, זה העולם הראשון, ושם יוצרים בכוונות מצויות מסוימות, ומלבישים את הבן אדם בצלמים חדשים, כי בצלם אלוקים ברא את האדם. רוב הבעיות של חולאים, של בעיות בפרנסה, זה הצלמים שנחלשים. זאת אומרת, כשאנחנו אומרים פדיון נפש על פי הארי, זה הכנסת סלמים חדש, חידוש המזל. הרב אומר שהוא לוקח את הנשמה של אותו יהודי לצורך העניין, במקרה הזה יונתן דוד בן אליזה אליסה, הרב לוקח את הנפש שלי, זה קורה, אם אני מבין נכון, בשעות הבוקר המוקדמות. אנחנו בדרך כלל משתדלים לעשות זה בעלות השחר. למה? שזה שעת רצון. שעת רצון זה מקום גבוה מאוד בעולמות. אז הרב לוקח בעצם את הנשמה שלי, אני לא מרגיש, יודע כי מסרתי את השם שלי, ובעצם הרב עולה פיזית לשם? לא, זה לא פיזית, זה הכל רוחני. זה הכל רוחני. איך אנחנו מכוונים? כל הכוונות שלנו זה הכל מחשבה. ומה, אתה עצמך עורך את התפילה? אולי אפשר לומר חשיפה בשידור חי לעניין הזה? אני כשליח... מה הרב מרגיש באותם רגעים? אני כשליח של האנשים, עושה, זה רמה של העלייה מסוימת, בכוונות מסוימות, זה עם ארבע מיטות בדין, ואז אני לוקח את הנפשות של האנשים האלה ועולה איתה, ושם מתחדש להם צלמים על ידי זיווג הבא ואימה, יורד צלם מהבא, צלם מאימה, ופשוט הם מתחדשים. מי שעובר פדיון נפש אמיתי,
אין כזה דבר שהוא לא מרגיש שינויים. גם השמות שנתתם לי את כל החבילה הזאת, בוודאי אני פשוט לי הדבר שאם תבקש מהמאזינים, שיתקשרו אליך ויגידו אם ראו שינויים, בוודאי לי בפשטות שיש שינויים. לצופים שעדיין לא מסרו את השמות שלהם, אתם יכולים לעשות את זה עכשיו. וכמובן, בכוכבית 2616, הנה המספר מופיע על המסך, כוכבית 2616, משפחת ערוץ 2000, כל המשפחה היקרה שנמצאים ממש עכשיו מאחורי הטלפונים, מחכים לשיחות שלכם, כל שם ושם יתקבל באהבה ובשמחה גדולה. כוכבית 2616, הרב רצה להוסיף משהו? אני לא יודע אם אתה יודע, אני עשיתי גם השבעה של החידה. שזה בעצם? זה השבעה חזקה מאוד על הנושא של העין. מה שעשינו את התיקון? מה שעשינו, זוכר פעם שעשינו, כן. אבל עשיתי את זה, השם עדי, לכבוד שכינת עוזנו, עשיתי את זה בתור חזקה. בדרך כלל עושים פעם אחת, עשיתי את זה שלוש פעמים. על השמות. גם הפעם הזו הרב הולך לעשות את זה? בפעם הקודמת אני אומר שעשיתי, על כל השמות, שלוש פעמים, שיהיה חזקה. אז אני אשמח אם מי מהצופים שהיה איתנו בשידור הקודם מסר את השמות שלו, הרב עשה את זה כבר יום למחרת, ביום חמישי לפנות בוקר, ואם חל שינוי במצבכם, ואתם יכולים להעיד על כך שזה בזכות התפילות והברכות של המקובל הרב יוסף ביטון, מה אני, מה היה, לנו זה הריד, בתגובות. זה לא אני, כאלה שרוצים למסור כעת את השמות, מוזמנים להתקשר כבר עכשיו לכוכבית 2610. כרגע אין עומסים על הקווים, ולכן כל מי שיתקשר עכשיו לכוכבית 2610, שלוחה 6, יוכל להשאיר את השמות, וזו הזדמנות נדירה. הרב, בדרך כלל אנחנו לא מדברים על דברים כאלה בשידור. מה כל כך מיוחד שהרב אמר, כן, הפעם אפשר, רגע לפני שביעי של פסח, עם המצב בעולם, מה? כי קודם כל, ברגע שנעשה, קודם כל, כל הנושא של צדקה, של פדיון, של עלייה, של צלמים, זה חידוש, חידוש. שמתחדשים הנשמות, אנחנו מתקים מה מיוחד אבל הרב הפעם הזו משאר הפעמים שאמרתי לרב הרב אולי נעשה את זה עוד פעם בשידור חי והרב מנה אם אני יש לך שביעי של פסח, יש לך התגלות עתיקה קדישה, זה מושגים קבליים אנחנו משתדלים לעשות שלא נבין אותם ברגע כן, אנחנו משתדלים לעשות את הדברים בזמנים שיותר קל להיכנס למלך כן? אז הנה, לצופים נאמר, כוכבית 2610, שלוחה 6, אתם יכולים להתקשר כבר עכשיו הרב, אני רוצה לחזור איתך לעניין שהתחלנו איתו קודם לכן. אם מישהו מרגיש שבתוך הזוגיות שלו יש משבר, כן. מה הפתרון הראשון? פתרון כל, קבלי שהרב כן, נותן לו. פתרון קבלי, קודם כל צריך להתייעץ עם תלמיד חכם שמבין העניין, לשטוח בפניו את סוג הבעיה, והוא כבר יוכל לזהות האם זה חדירה של חיצונים ושינוי תודעתי של הבן אדם, כדי לגרום לו, אתה יודע, הגמרא מספרת, אני אספר לך הגמרא, הגמרא אומרת שרבי מאיר בעל הנס, בוא תשמע סיפור, רבי מאיר בעל הנס התארח באיזושהי עיירה, בא להתארח באיזו עיירה, אמרו לו הרב, לך לזוג הזה, אמרו לו לא, למה שם? הוא אומר, תקשיב, כל יום שישי, הבית הזה מתהפך, אם אתה תהיה, הכל יירגע. היה יום שישי אחד, עשה אצלהם שבת, שקט כל הבית. עוד פעם, בפעם השלישית, אומרת הגמרא, שמעו את השטן אומר, וי לי, דאב כרבי מאיר בעל הנס מביתה. אוי לי שרבי מאיר בעל הנס הוציא אותי מהבית. וואו. אתה מבין? השטן היה בתוך הבית, רוצה לפרק את הבית. מה זה השטן? זה לא הוא בעצמו, זה השליחים שלו. אז לפעמים בכלל זה לא בא, זה לא האישה. זה לא רק בנושא הזה, יש מלא נושאים שבכלל זה חיצוניים, שמתעברים באנשים ומשגעים להם את כל המוח. הרב, בעודך מדבר כולי צמרמורת, וזה למה? אנחנו נמצאים כאן בערוץ 2000 ונמצאים מאחורי הקלעים ברוב שעות היום, ואנחנו מקבלים הרבה הודעות ושיחות מאנשים, שהבתים שלהם מתפרקים מאז פרוץ נגיף הקורונה, וממש עד לימים אלה הרב, הבתים של האנשים מתפרקים. והרב, אני מכיר משפחות, רמי מעלה מה שנקרא. ואני לא מבין איך הבית הזה מתפרק, ועוד בית מתפרק. הרב, אני מדבר איתך, והכאב הוא כל כך גדול. כן, כן, בעבור. זה כואב, הרב. מה, הרב אומר לי שלאותה משפחה יש פתרון, ולא מדובר בחדר המדרגות של הרבנות. לא, בוודאי, בוודאי. אני ראיתי בתים שניצלו, התעשתו, עברו טיפול מסוים, עברו, עשו סגולות מסוים, עשו פעולות מסוים, התאפס הבית. הרב, לפני שתיתן לנו... היו בתים שהתאפסו על ידי, על ידי פדיון. הרב, לפני שהרב ייתן לנו פתרון ממשי, לעניין הזה אולי פתרון, מה שנקרא, טיפול, עזרה ראשונה. לפני שהרב ייתן לנו, אני רוצה לפנות לצופים, בגלל שהנושא הזה הוא כל כך חשוב, ובאמת שלא תכננו להיכנס לנושא הזה. מי ששמע את התוכנית מתחילתה, דיברנו על בנט, על עידית סילמן, על ההתפתחות הדרמטית בפוליטיקה הישראלית.
ותכננו פה כל כך הרבה נושאים על מה לדבר בתוכנית הזו, אבל במקרה שלא קורה והכל מכתוב מנהלה מה שנקרא, הנושא הזה גם נכנס לשידור הזה תוך כדי. אז קודם כל תשתפו את השידור הזה, יכול להיות שיש מישהו מהחברים שלכם ברשתות, בוואטסאפים, שחשוב להם דווקא בימים אלה לקבל את המסר עם הפתרון המשמעותי הזה של המקובל הרב יוסף ביטון. לכן שתפו את השידור הזה, כי אתם יכולים לעזור לעוד יהודי. הרב, אני חושב שכל המציל נפש אחת מישראל כאילו הציל עולם שלם, מדובר דווקא בעניינים האלה. מזבח מזיל דמעות. בגירושים ראשונים מזבח מזיל דמעות. קודם כל צריך להבין, הקלות הזאת ללחוץ על ההדק פתאום, הקלות הזאת שנכנסים לתוך רבנות ומתגרשים, עם ילדים באמצע, הקוניה, צריך להבין דבר אחד, צריך אדם להיות סבלן, אדם צריך לא להיות פזיז, זהו, זה נגמר, תחכי, תחשבי, שבי לחשוב, מה היה כל השנים, יכול מאוד להיות שבכלל זה תקופה קשה שעוברת על הבן אדם, יכול להיות שהוא נתקף על ידי כוחות חיצוניים ושינו את כל התודעה שלו וההתנהגות שלו, זה לא הוא בכלל, בואי נראה איך נטפל בזה. לראות את המעלות, לראות את הטובה שהוא נתן לך, אתה לראות את הטובה שהיא נתן לך על כל החיים, ויהיה לך פתאום הכל נשכח, אנשים מרוכזים ברע, ולפעמים כשהם מגיעים ומספרים, זה לא כל כך נורא, על זה לא מחריבים בית. מה הפתרון הקבלי, עזרה ראשונה, לאותו צופה או צופה ששומעים ורואים את השידור הזה? זה קבלי, זה משהו אחר. אני תמיד אומר, כשיש שינויים דרסטיים בתוך בית, וזה לא משנה אם זה בפרנסה, אם זה בשלום בית, אם זה ברפואה, המציאות הראשונית, מיידית הוצאת עין הרע. אנשים אומרים, מה כבודה? כן. אומרים חזר הקדושים שרוב הצרות מזה. הרב, אבל נכון שבעין הרע זה אם ישמעו אותי באוניברסיטה, יגידו, מה קורה? הכל שם בסדר? אבל זה המציאות. חזר הקדושים אומרים שרוב הצרות, עד שמביאים את האנשים אפילו למוות ממש, זה עין הרע. אז אם אתה קודם כל מנקה את נפש האדם מעין הרע שיש עליו, אתה מאפס לו את המצב, קודם כל. אנשים אומרים לי, הרב, מה זה עין הרע? הרב אומר עין הרע, הרב אומר שאותו סטודנט יבוא ויגיד מה, מה הוא מדבר? אז מה הפתרון שלך לאותו אחד? הרב, כי הרי תשובות לכולם אתה יודע לתת. אני אגיד לך מה הפתרון, האמת היא שזה בממד אחר, הוא בממד הרציונלי. בממד הנוסף. הוא בממד לא הנוסף, הוא בממד המתחת. אוקיי. הוא בעולם הטבע, הוא לא יבין מה אני רוצה ממנו. מה זה סגולה? נו. מה זה סגולה? ואיתם לים סגולה, מה זה סגולה? זה רוחני, זה גשמי, זה משהו לא נורמל. אתה יודע, יש סגולה, משהו מדהים, אני לא מתעסק, אתה יודע, אתה שמעת אותי פעם הסגולות, אבל תנסו את זה בבית. באדם עכשיו רוצה לקום ב-4 בבוקר. אתה זוכר פעם, שאלת אותי, קשרת אליי, אמרתי, אני הרב, אני צריך לנסוע לצפון, אתה זוכר, ויש לי רק שעתיים לישון, תן לי סגולה, אתה זוכר? אבל אני אגיד מתי זה היה, שהיה לא לצפון, הייתי בצפון והיה את השידור פה, של הרב חיים קניסקי זכרונו לברכה, עשיתי משדר, כן, והיה לך רצועה קצרה מאוד לישון, אמרתי, אחר יביא לי סגולה. אז כתוב, אור כבודי, אור הנבל וחינור, ראיך השחר, אתה אומר את זה 7 פעמים, מצייר את השעה שאתה רוצה לקום, תשמע, מיליוני אנשים, אז בוא נעשה קמים. את זה מסודר. אז מה זה? לך תגיד את זה באוניברסיטה, מה יגיד לך? שים שעון. הרב, בוא נעשה את זה מסודר. אם וקרה, ויש לך עבודה בבוקר, אבל באותו הזדמנות שיש לך עבודה בבוקר, אתה גם בעצם לא אחד שקם, לא משעון מעורר, וגם לא מזה שיבוא ויעיר אותך. לרב יש פתרון. אור הכבודי, אור הנבל וחינור העיר השחר, בכל פסוק כזה אתה מצייר לנגד עיניך את השעה שאתה רוצה לקום, אתה מתעורר. תודה, יכול להיות הרב שהבאת פתרון לשלום בית, עוד לפני שנגעת מהעניין. כן, בנושא של שינה. אבל הרב, מה הפתרון באמת לבעיות שלום בית? הפתרון הראשוני והמיידי הוא איפוס מערכות, הוצאת עין הרע, בדיקה אם יש שם כישופים, יש התערבויות של אנשים זרים, לנקות, פדיון נפש, תקיפה של חיל האוויר רוחני, ומיידית לפעול בקרקע, לאפס מוח, לראות החיובי שבו, לראות את השנים הטובות, וכו וכו, זה לא הנושא שלנו, אבל לא יודע, נכנסנו. אז הנה, גם לזה נכנסנו, הגענו ומצאנו, ועכשיו לנושא הבא, שככה לפני השידור ביקשתי מהרב, הרב, אולי בכל זאת תן מעט רמז, משהו, והרב הזכרת את זה במהלך הדברים שדיברנו, אני חוזר איתך בחזרה לבנט, הייתכן הרב שאיש כל כך ימני, מה ששמענו עד היום, נמצא בצד הכי שמאלי של המפה הפוליטית. יכול להיות הרב שזה שוב אני הולך לכיוון של
משהו רוחני מיסטי. אתה יודע שירובעם בן נבט זה זרע מלוכה, זה לא צחוק. למה זה ירובעם בן נבט? אתה שמעת על ירובעם בן נבט? מה? ירובעם בן נבט שהעמיד שתי עגלים. איך התחיל כל הנושא של העגלים? הוא אמר שעכשיו כל עם ישראל יעלו לירושלים, רחבעם הבן של שלמה מולך, ועכשיו אני, שנינו נהיה בבית המקדש, לי אסור לשבת להיות בעזרה, יראו שהוא נמצא בעזרה, יגידו שהוא המלך ואני כלום. מה עשה? העמיד שתי עגלים, אחד בדן, אחד בבאר שבע, ואמר אלה אלוהיך ישראל לא עולים לירושלים. אומרת הגמרא, מידת הגאווה שהייתה בו בירובעם תרדתו מן העולם הבא. הגמרא אומרת, ירובעם בן נבט, שהקדוש ברוך הוא תפסו בבגדו. ירובעם בן נבט, אפרופו נבט, זה אותיות בנט, תפסו בבגדו ואמר לו, חזור בך, אני, אתה ובן אישי נטייל בגן עדן, תחזור בתשובה, תעזוב את כל השטויות, את השכרון גלות שלך. מה אמר לו ירובעם בן נבט? מי בראש? אמר לו הקדוש ברוך הוא, בן דוד בראש. אמר לו בעינן, נשאר ככה, איבד את עולמו, חטא והחטיא את הרבים, ועד עצם היום הזה השם שלו, תראה במה אנחנו משתמשים בו. זאת אומרת, שנכנס בבן אדם שחרון גדלות, נכנס בו גאוות יתר, זה השטן בעצמו שמשנה לו את כל... אז מה שהרב אומר לי, יכול להיות שלא עשו לבנת איזה כישוף מסוים, לא, לא, עצם לא, המצב לא. שבו הוא נמצא, הגאווה הפנימית שלו, כן. כבן אדם, זה הלך והתפתח, עד שזה יחמיר ויחריף למצב בו אנחנו נמצאים. בדיוק, זה קרה בהיסטוריה להרבה מנהיגים. הרב, אתה חושב שבנט יעבור ימים והוא יקה על חטא, יגיד מה עשיתי, יבין את גודל הטעות שלו? בוודאי, אני לדעתי שאם כבר עכשיו הוא קולט את הטעות החמורה שהוא עשה. הרב, ולדעתך, מהמקום הרוחני בו אתה נמצא, אנחנו צריכים לסלוח לבנט? עכשיו הוא יגיד, אני חוזר הביתה. אנחנו לא שופטים אף אחד, ואנחנו לא יושבים על כס המשפט, ולא על כס הדיינות. אנחנו רוצים את טובתם של ישראל. ככל שהממשלה ימנית יותר, ככל שהיא מתחשבת יותר ביהדות, במצוות, במסורת, מקלה על העניים, ככל שהיא מטיבה עם ישראל, אנחנו מעלים את הזכויות, יוצרים איזון, יש שמירה יותר, יש פחות פיגועים, יש יותר בריאות. אנחנו מסתכלים כלל עם ישראל נטו. לנו אין אנשים בתוך השלטון, יש לנו את עם ישראל לנגד עינינו. מה שטוב לו, שם אנחנו נמצאים. הרב אומר, לעזור לאנשים זה מעלה את הזכויות, ואתה מוביל אותי שוב פעם לעוד מה שנקרא התפרצות לא מתוכננת בשידור. אנחנו נמצאים, הרב, ימים ספורים לקראת חג הפסח, ואנחנו אחרי תקופה קשה ועליית מחירים, ואם אנחנו נסתכל, הרב, על מעוטי היכולת, כן. יש הרבה כאלה שמתקשים באופן ממשי לקיים את חיי היום יום. אנחנו עוד לא מגיעים לחג, וכשאנחנו מגיעים לחג אנחנו מבינים שהם הולכים לעשות את החג אפילו לא עם מצות עם שוקולד. אפילו לא עם שוקולד. יכול להיות שהם רק עם מצות בבית. צריכים לפקוח עיניים. אנחנו בפרט בתקופה הקשה שבה אנחנו נמצאים, כמו שאתה אומר, אנחנו צריכים להיות עם עיניים פקוחות, להסתכל סביבנו. בדרך כלל האדם הוא סביב עצמו. אתה מכיר את הסיפור הזה על תמונה. מראים לבן אדם תמונה של כל העולם, מה הוא מחפש? את ארץ ישראל. מראים לו את ארץ ישראל, מה הוא מחפש? את העיר שהוא גר בה. מראים לו את ארץ ישראל, מה הוא מחפש? את הרחוב. תראה לו תמונה של כל הבית ספר, את מי הוא מחפש? את עצמו. זה הבן אדם. לכן עכשיו אנחנו צריכים קצת לצאת מהמסגרת הצרה הזאת, להסתכל סביב. אדם, זה לא חייב נתינה לארגונים, זה יכול להיות גם הפשטות. אדם מסתכל סביבו, השכן הזה, אתה יודע שקשה לו, שכשלח מישהו, אם יש לך אפשרות, תן לו. זה יעלה את הזכויות, זה ימתק את הדינים. ככה נעבור את פסח בעזרת השם, יתבר, גם עם ממשלה חדשה. וגם כן בקשרות, וגם כן בשפע לכל עם ישראל. אז אם אתם מכירים מישהו שקשה לו, ואין לו את האפשרות לערוך את החג, בדיוק כמו שאומר לנו המקובל הרב יוסף ביטון, פיתחו את העיניים, כי בעצם שאתם עוזרים לאנשים אחרים, מה הקדוש ברוך הוא עושה לנו הרב? ממתק את המעלים את הדין, לא זו בלבד, אתה נגעת בנקודה, טוב, זה שיעור הלכתי. הקבלה מאוד מחמירה בנושא יום טוב. כתוב מפורש בזוהר הקדוש, כשאדם יושב ביום טוב ואצלו הכל בשפע גדול ולא חסר לו כלום ולא נתן לאחרים, אני לא רוצה להגיד מה כתוב בזוהר, איך הקדוש ברוך הוא מתייחס לכל הסעודה הזאת, מה הוא עושה איתה לבן אדם הזה. פחד פחדים, פחד מפחד. פחדים. אומר הזוהר הקדוש, בשבת זה לא נאמר, על שבת לא נתת לאחר שיעשה שבת, לא כתוב, אבל יום טוב, כן, יום טוב הקדוש ברוך הוא מקפיד מאוד. אז... לכן ביום טוב בוודאות חייבים, יש כאלה מחמירים בצורה מסודרת, כל הסעודות הוא מפריש, יש עניין שיהיה אורח, שיהיה אורח בפועל ביום טוב, יש עניין קבלי גבוה מאוד, וכשאין את זה, אז לוקחים כסף ונותנים, כאילו
מזון של הסעודה הזאת לכל סעודה וסעודה. מי שיכול זה דבר ענק, ענק, ענק. וכמובן, עניי ביתך קודמים. אדם ילך בצורה מדורגת. יש אנשים, הם טובי לב לכל העולם, אבל בבית משפחה, אין כלום. לא, עניי ביתך קודמים. כל אחד יסתכל על הסביבה הצרה שלו, מה שאתה יכול, תן פה, תן שם, תאמין לי, איך אמר? כתוב עשר, תעשר, על מנת שתתעשר. תעשר. בוא נעשר את המילה תעשר. תף, מה, תף זה 400. מה המעשר שלה? 40, מם. אוקיי. תעשר, עין. זה 70. מה המעשר שלה? עוד זין. בקיצור, תעשר את המילה תעשר, מה יוצא לך? מזלך. מזלך נמצא בתוך התעשר. אנשים אומרים, המזל שלי סגור, הפרנסה שלי בקושי. תעשר, מזלך, מזלך קיים. הרב עכשיו, אתה, לי, אני עד היום לא הבנתי את הפירוש הזה של תאשר, תעשר, תתאשר. אני מבין את זה, יש לי אמונה מבורא עולם, אבל תמיד שאלתי את עצמי, רגע, מאיפה בורא עולם יכול לדאוג לי? זה העבודה שלי, המקצוע שלי, מכניסים X כסף, אני לא יכול להכניס יותר מזה. אז איך אני אוכל להתאשר? ועכשיו בעצם הרב אומר לי, מזלך יקום. אתה לא תרוויח יותר 100,000, אתה לא תרוויח עוד 100,000 בחשבון. ה-100,000 שכבר יש לך, הם יפתחו לך את המזל, וזה לצורך הדוגמה. ברכת השם היא תעשיר ולא תוסיף עצב, אם יש נושא שנקרא ברכה. אנחנו לא מדברים במספרים, אנחנו לא אנשים מתמטיים. תעשר. זה אותיות מזלך, ברגע שאתה מעשר, המזל שלך מאיר, אתה רואה סייעת הדשמה, אתה רואה ברכה במעשה ידיך, בפרט לפני פסח, קמחא דפסחא. אנחנו נאמר הרב לצופים, שעוד לפני העניין הקבלי, מהזוהר ומה שהוא אומר, אנחנו כבני אנוש צריכים לדאוג לסובבים שלנו, אז אם אתם מכירים מישהו, תפתחו את העיניים שלכם, ובעזרת השם אנחנו נזכה לעזור כל אחד לסובבים שלו, לא לפחד לעשות את זה, ועוד נוסיף את מה שהרב אמר מהזוהר, יש לנו אפשרות לפתוח את המזל עד בלי די. הרב, אני רוצה לעבור איתך. והריקותי לכם ברכה עד בלי די. כל מי שיזכה, החג הזה, שעת רצון עכשיו, כל מי שיזכה, בחג הזה, להטיב עם יהודי, דווקא בעניין של סעודות, בכסף להם או מוצרים, בעזרת השם יתברך, יתקיים בו הברכה, והריקותי לכם ברכה עד בלי די. עד שיבלו שפתותיכם מלא אומר די. אמן. אני אומר לצופים, אין לכם אנשים סביבכם שזקוקים, אתם אומרים, אני לא מכיר, אתם יכולים לחייג לערוץ 2000, כבר מחר מהשעה 10 בבוקר, בכוכבית 2016, וערוץ 2000 עוזר להרבה משפחות, ואתם יכולים להיות חלק ממה שערוץ 2000 עושה, אבל כמו שהרב אומר, קודם כל תדאגו לסובבים שלכם, לפני שאתם מחפשים ארגונים וערוצים, וקודם כל תדאגו לסובבים שלכם, זה כל כך חשוב, והרב, בימים האלה אין אחד שלא מכיר איזה מישהו שאין לו. כן, אז תעזרו, כן, תפתחו את הלב. הרב, אני רוצה לעבור איתך לנושא הבא, שלא הכנתי אותך לעניין הזה בשידור הזה, אבל שבוע שעבר ירדנו מהשידור, ואנחנו נמצאים באזור תעשייה בראשון לציון, והמקום הזה חשוך בלילה, וכמו שהוא חשוך ככה גם התומה והחשיכה האמיתית נמצאת כאן. ואז אני מדבר עם הרב, והעיניים שלי זולגות ימינה, והרב אומר לי, מה, והרב לא מבין מה אני מסתכל, ועד שאני אומר לרב, הרב, קשה לי לראות זוגות שבוגדים זה בזה. ואז אחרי כמה דקות, עוברות עוד כמה דקות, ואז פתאום מגיע עוד רכב שחונה, ועוד פעם אנחנו רואים עוד זוג שבוגד. והם מבינים, לא צריך להיות חכם גדול בשביל להבין ש... אני לא אדבר באופן פתוח, כי יש גם מאזינים, יכול להיות שיש... לא, אז אנחנו ננסה... אבל לפני שהרב ייכנס לעניין הזה, כי הרב אמר לי, יונתן, תדע לך אם יהודי היה יודע מה זה לפגוד, איך הקדוש... הרב הפחיד אותי נורא. ו... אני רוצה כן לדבר על זה, כי זה נושא חשוב, זה פרוץ היום, ואין מקום שאתה הולך ואתה לא נתקל בעניין הזה. אנחנו רואים את זה, מי שנמצא בציבור הכללי רואה את זה הרבה יותר, בכל ציבור זה נמצא. אני רוצה לדבר על הנושא הזה הרב ברשותך, אבל לפני הכל אני יאמר שוב לצופים שלנו שהמוקד הטלפוני שלנו פתוח, ומשפחת ערוץ 2000 נמצאים שם מאחורי הקווים. מי שיתקשר עכשיו לכוכבית 2610 יוכל להעביר את השמות שלו לתפילה וברכה. הרב, איזה תפילה? איזה ברכה? מה הולך להיות בתפילה שאתה הולך לערוך בשביל של פסח? הסברנו ששביל של פסח יש הערת עתיקה קדישה, זה כל הנושא של קריאת ים סופרה, אתה שפחה על הימה של אורי חזקל בן מוזי הכהן, זה שעת רצון. אנחנו עורכים תפילה מיוחדת להצלחתם של מאזיני וצופי ערוץ 2000, בעזרת השם יתברך בצורה מיוחדת, על מנת אנחנו המטרה שלנו להטיב עם עם ישראל, אם זה בשידורי תורה, אם זה בנתינת צדקה, אם זה לזכות אותם בצדקה. המגמה של ערוץ 2000
קם עוד משנים עברו, זה עם ישראל במרכז, ואנחנו עובדים אצלכם. ואם צריך להתפלל, אז מתפעמים, אם צריך לקברות צדיקים, לקברות צדיקים, צריך לעשות פדיון, עושים פדיון, אם צריך לעשות השבעות לעין הרע, עושים. אנחנו עובדים אצלכם. אז הרב, בעצם התפילה הזו הולכת לעזור ולסייע לכל מי שזקוק כל בעצם. כל עם ישראל בעזרת. אז מעבר לתפילה הרב, הרב גם הולך לעשות פדיון על פי הארי. אני אומר שוב לאותם צופים שמצטרפים אלינו ולא שמעו את מה שדיברנו את הפדיון עשינו כבר בערב ראש חודש, את הפדיון. עכשיו אנחנו עושים השלמה, זה תיקון שהתחלנו, שאנחנו עושים אותו השבעה וזה, ועכשיו יש את התפילה. אז מי שימסור עכשיו את השמות לכוכבית 2016 בעצם? כן, בוודאי, הוא נכנס לתוך התיקון הזה. אז הנה, אתם יכולים לחיי כבר עכשיו כוכבית 2610. שלוחה 6, תתקשרו, אין עומס על הקווים, מי שיתקשר עכשיו יוכל להעביר את השמות שלו ומשפחת ערוץ 2000 שנמצאים שם מאחורי המסכים, מאחורי הטלפונים, בשמחה ובאהבה רבה רוצים לעזור לכם. אבל דמיינתם לעצמכם מה קורה לאותו אחד או אותה אחת שבעצם מעיזים ולא פוחדים ועושים את זה כנגד כל הסיכויים ובוגדים בבן או בבת הזוג, בבעל או באישה, מה קורה להם מבחינה תורנית, לא קבלית, נדבר את זה בפשטות יותר. הרב, חוץ מבגידה באימון, וזה לא מוסרי ולא נכון, ולא, כאילו זה אני... אתה רוצה מה שאני... מה זה אומר? מבחינה, הקדוש ברוך הוא, איך הוא מסתכל על זה מלמעלה שיש בגידה? מבחינת התורה הקדושה. תראה, אנחנו יודעים שכל התורה שלנו היא בנויה בצורה של אחדות, אהבה, אכפתיות, אכלה, ואנחנו רואים לפי החומרה של הענישה, אנחנו יכולים להבין במה מדובר. יש לנו ארבעה מיטות בדין, נכון? עם המיטות האלה יש מחלוקות בגמרא, מה יותר חמור ממה, וכדומה, יש לב, לב שלוקים, לב שלא לוקים, לב שאין בו מעשה, לא לוקים עליו, וכו וכו וכו, יש מדרגות. והנושא של בגידה, כל הנושא של סוטה, אנחנו יודעים מה העונש שם הזה, זה היום ונורא, זה קטסטרופה מה שקורה שם. זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין דבר פשוט. כל הנושא של בגידות זה מתחיל בבגידה האישית של האדם בעצמו. שמה? שמה, אדם שמרשה לעצמו לבגוד בזולת, לאו דווקא באישה, גם בין חברים, גם כן בבעל הבית. באופן מוסרי בעצם. זה אדם שמסתובב עם מחלוקת ופילוג בעצמו. הרי הסובל מספר אחד, אומרים חזל, זה בעל העבירה עצמה. הוא הסובל מספר אחד. אבל הרב, אם אנחנו לוקחים את העניין של... אבל כשאנחנו מדברים ברמה שמימית, אנחנו מדברים על, על, על חסימות במזל, על בעיות בפרנסה, על בעיות בריאותיות, יש לזה השלכות קשות מנשוא, אליי הם מגיעים. שמה? הגיע אליי אדם, פתחתי בזוהר, אמרתי, יודע לך, מה שאתה עשית, אם אני אהפוך פה את כל הקבלה ויעשה את כל הסגולות, אני לך לא יכול לעזור מעכשיו ועד עוד 7 שנים. מה זה אומר? שאין מחילה לאותו בוגד? בוגדת? תשמע, לא עלינו? תשמע מה שאני מדבר איתך. הוא היה באלם, הוא אומר לי, מה ראית? אמרתי לו, אתה יודע בדיוק מה ראיתי. אני אומר לך, חד משמעית, עוד 7 שנים? אני לא יכולה, רק עוד 7 שנים אולי אני אעזור לך. הוא אומר לי, רבנו, אין פרנסה, אין זה, חולאים, הבית מתפרק, הוא אומר, אתה חייב לעשות משהו. הסתכלתי לו בעיניים, אמרתי לו, שתינו יודעים מה עשית. זה היה מדובר באשת איש. וואו. זה על חזור. כל בעיה לא ישובון ולא ישיגו אורחות חיים. הרב, צופה בנו עכשיו יהודי שהוא אומר, עשיתי את זה, טעיתי, אני עכשיו שומע את זה ואני מצטמרע, אני רוצה לחזור בתשובה. אז צריך לעשות תיקונים, צריך לסדר את זה. הרב, מה הוא עושה? אני רוצה שהוא יבין שהדרך חזור, שהדלת פתוחה בפנם. מה עושה אותו אחד הרב? דלתי התשובה פתוחים, שילך לתלמיד חכם, שילך לאנשים שמבינים סוד. ועזרו לו, אני לא יכול בשידור, זה מהלכים, זה לא מה, זה... יש מחילה רב לאותו אחד ואחת? לכל העבירות יש תשובה. לכל העבירות יש תשובה, גם ברמה הזוגית. כשיש בגידה מהבעל, אני מדריך שצריך לבדוק מה זה, אם זה מידע, אם זה מים, זה רוח שטות שנכנסה, לא מהר לפרק את הבית, אפילו על זה. אבל אני הבנתי הרב, שאם זוג בוגד זו בזו, זה בזו, אסור להם להמשיך. לא, זה רק מצד האישה. רק, נכון. רק עם האישה. אסורה לבעל ואסורה לבועל. איפה הכנסת אותנו? אנחנו פה בערי, דברי קדושה, אתה מכניס אותנו למקומות חשובים. הרב, אנחנו מדברים בתוכנית הזו. קשה עליי המלאכה הזו. הרב, אנחנו בתוכנית הזו, לבקשתך, אנחנו נציין. עוסקים? ענייני דיומה, מה שחשוב לדעת. מה, זה מה שענייני דיומה? מה ש... הרב יגיד לי. הרב, מה הולך הרב יודע מה הציבור צריך לדעת. אנחנו צריכים לדעת את זה. על מה יבגוד באשת נעוריך?
שייבי לך ילדים, מכינה אוכל, שתייה, עושה, מגדלת. איך אדם צריך להתעשת, לחשוב איך בשביל ההנאה של רגע זה, לא על זה. יש פה אווירה כללית של בגידה, בוגדים בשם. אתה מדבר איתי על בגידה בעל ואשתו? מה עם מי שנותן לנו חיים, בריאות, ילדים, הכל, ואנחנו בוגדים בו בדיוק בשביל תאוות רגע? הרב, בדיוק בשביל כך אנחנו נמצאים כאן, ואולי אנחנו נשמע מהרב המקובל יוסף ביטון איך אנחנו יכולים להתקרב לקדוש ברוך הוא רגע לפני חג הפסח, חג של גאולה פרטית וכללית לעם ישראל. אבל רגע לפני שנשמע את המילים הללו של המקובל הרב יוסף ביטון, מעדכנים אותי שוב שהקווים שלנו פתוחים ואין עומס על הקווים. מי שיתקשר עכשיו לכוכבית 2610 יוכל להשאיר את השמות שלו, והמקובל הרב יוסף ביטון ברגע גדול ומיוחד, שביעי של פסח עם הור הבוקר, הרב יתפלל עבורכם ויפתח בפניכם את שערי המזל, שערי הברכה, שערי הפרנסה. אז כבר עכשיו אתם יכולים לחייג לכוכבית 2610 בשמחה ובאהבה גדולה. משפחת ערוץ 2000 ייקחו ממכם את השמות, כמה שמות שאתם רוצים. אתם עכשיו מתקשרים כוכבית 2610. הרב, בשבוע שעבר, מה שקורה בעצם בשביעי של פסח זה המשך למה שהרב כבר עשה שבוע שעבר. כמה דפים הרב קיבל מאיתנו בשבוע שעבר? אני רוצה שהם ידעו באמת. המאזינים יכולים לדעת שאני קיבלתי, הם התפיסו את כל הדפים, הגיעו אליי הדפים, פנלנו על כמות מאוד, מאוד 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 גדולה שהעברנו לכבוד הרב, והרב הרגשנו בליבנו שאנשים יבשרו בעזרת השם. אז הנה, אתם יכולים להתקשר כבר עכשיו כוכבית 2610 שלוחה 6, אין עומס על הקווים. כל מי שיתקשר עכשיו יוכל להעביר את השמות שלו לתפילה וברכה עם המקובל הרב יוסף ביטון. הרב, ימים לא פשוטים, צריך להתחזק, להתעורר. הרב אומר, בגידה זה לא רק בין בעל לאישה, בין חבר לחבר, זה בכלל כלפי שמיים. אנחנו בוגדים בקדוש ברוך הוא כשאנחנו לא חיים. אז מה אנחנו צריכים לשמוע? מה הרב רוצה לעורר אותנו בימים האלה? אין לך התעוררות גדולה מפסח. מה זה פסח? הרי כל הנושא של חמץ בשפה הקבלית זה יצר הרע. כל הנושא של הלטפוח, של הגאווה, כל העניין של חמץ שהוא אסור במשהו, זה עניין של, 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 של חמץ, שזה העניין של היצר הרע. הרי אני אמרתי להם, אצלנו בקהילה בבית שמש וגם באור יהודה, אמרתי להם, מה זה השיגעון הזה של הדחף הפנימי, של הרצון לקנות ראות חדש, להתחדש, לקנות תמונה, לקנות סלון? הסלון הכל בסדר, לא, היא רוצה להחליף את הסלון, רוצה... מה זה הדחף הזה לפני פסח, שהכל יהיה נקי, שהכל יהיה מברק, לצבוע את הבית? הרי מבחינה הלכתית, בית, לנקות אותו מחמץ, זה בדיוק 30 דקות, אפס, אפס, אין חמץ בבית. ואנשים שבועות לפני, בצביעה, בשיפוצים, בקניות, אמרתי להם, זה רצון נשמתי. זה בכלל משהו נשמתי, הנשמה מריחה את חג הפסח, האורות חוזרים. זה תקופה שעם ישראל נגאלו ממצרים, מהמיצר, מהיצר הרע וחליותיו. ברגע שהתקופה הזאת ממשמשת ובאה, הנשמה מתחילה להריח את זה, היא רוצה ניקיון. מה אנחנו עושים? משפצים, קונים דברים חדשים, משתגעים, ומה עם הנשמה? ואדם מגיע לפסח, כולו גמור, נרדם על השולחן עם הגאווה שלו, עם הקינה שלו, עם השנאה, עם התחרות, עם התאווה, עם פגם העיניים, עם פגם המחשבה, וכולו גמור. אין חמץ בבית, אבל מה עם הנשמה? עם מלאה חמץ מכף רגל ועד ראש. אז אמר שלמה המלך, בכל עת יהיו בגדיך לבנים ושמן על ראשך על יחסר. שב עכשיו לפני פסח, דורשים בהלכות פסח 30 יום קודם הפסח, גם בהלכות מוסר דורשים, בהשקפה דורשים לנקות את החמץ בהתייחסות שלך לאשתך. כמה אתה מתנהג אליה בכבוד, כמה אתה מעריך אותה, מעריץ אותה על כל מה שהיא עושה, וכן להפך, איך אתה מתנהג לילדים שלך, ששמע כל המערכה מלאה בחמץ, בזלזול, באי-פרגון, איך אתה מתייחס לחברך. זה כל החמץ שצריך לבער מהבית. איך המחשבות שלך, איך העיניים שלך, איך האוזניים שלך. עכשיו אנחנו עוברים את הפרשות של תזריע מצורע, כל הנושא של צרעת, רבותינו הקדושים, מה זה צרעת? זה מוציא שם רע. איך אתה מדבר על הזולת? זה עכשיו אנחנו בדרך, אנחנו צריכים להגיע לליל הסדר נקיים נשמתית וגם פיזית בתוך הבית. ואז זה שלמות. אז אנחנו נחווה את ליל הסדר בהערת עצומה. אנחנו נדבר, יש עוד תוכנית?
מבחינה זמנית, אני לא יודע כן, מתי כן, בדיקת חמץ. כן, יהיה לנו עוד. יום חמישי זה בדיקת חמץ. אז יום רביעי יהיה לנו. אז בעזרת השם, שם אנחנו נעריך ונכין את, את המאזינים ממש לתוך ליל הסדר, בעזרת השם, גם ברמה הקבלית. הרב, תראה, בשעה הזו לא היה שום התפתחות דרמטית בכל אופן במפה הפוליטית, אבל נראה כאילו הרב, במפה הכללית של עם ישראל, עם ישראל זקוק לעזרה. בוודאי, בוודאי. מה המסר שלך רב לקראת סיום לצופים שלנו? המסר הוא שאין לנו להישען אלא על אבינו בשמיים. הגמרא אומרת שם בסוטה, כשהיא תיארה את כל הקטסטרופה של אחרית ימים, המשפט שהיא סיימה, אין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים. וזה המסר האלוהי. המסר האלוהי של כניעה כלל עולמית. והקדוש ברוך הוא עושה עכשיו בית ספר לכולם. הוא מראה לכולם שאני בעל הבית. כשאנחנו חשבנו שהבחירות תלויים במספרים, במנדטים, ותצאו מהבתים, ותוציאו סקנים לתוך הקלפיות, בא הקדוש ברוך הוא ולקח אדם, שיגע לו את השכל, אני לא יודע איך זה הגיע אליו דרך החיצונים, נדבר על זה בצורה ארוכה פעם, בפועל עם חמש, כמה יש לו מנדטים? חמש מנדטים? שישה מנדטים? והנה הוא ראש ממשלה. אז ראש ממשלה זה לא מנדטים, זה רצון האל. לב מלאכים וישראל ביד השם. אנחנו נעשה תשובה, נעלה מה, נתחזק בתורה, ביראת שמיים. נרצה ממשלה שתטיב ליהדות, ואז היא תקום בעזרת השם יתברך, ונראה במפלה של האויבינו מבית ומחוץ, והקמה של העוזרים לעם ישראל, הרוצים בטובת עם ישראל, מי שיהודי אכפת לו, לא מי שאכפת לו גוי. בכניסה להר הבית, בדרך שמעתי אתמול בלילה את הרב בניזרי, הוא מדבר באיזה ערוץ, שמתי, אומר הרב בניזרי, אומר, בכניסה להר הבית הם יודעים להגיד להם, לא, לא, תיזהרו, לא לאכול, עכשיו רמדאן, עכשיו זה, שלא תאכלו להם בפנים, שלא תעצבנו אותם, ומה, בבתי חולים כן לאכול מול חרדי חמץ, למה? לשמור על הסטטוס קוו, שמענו על זה שנים רבות, תפסיקו עם כל השיגעונות של תחבורה בשבת וכל הגיורים, בוא נהיה עם ישראל, בוא נגאל ברחמים ולא בדין. הרב, אולי את הדקות האחרונות שנותרו לנו בתוכנית הזו אנחנו נקדיש דווקא לעניין הגאולה, מאחוריך דגל משיח של הרבי מלובביץ', אבל בכלל משיח של עם ישראל. אבל לפני שניכנס לעניין הזה, אני רוצה לומר לצופים שלנו ששוב התפנו הקווים, ומי שעדיין לא מסר את השמות שלו למעמד הגדול והאדיר, התפילה הגדולה של המקובל הרב יוסף ביטון, אתם מוזמנים עכשיו לחייג לכוכבית 2616 שלוחה 6 להשאיר את השמות שלכם. הרב, אני מבין שזה רגע גדול, רגע מיוחד, אולי אפילו חד פעם, פעם בשנה, רגע כזה, עוד לא קרה. שביעי של פסח. בוודאי ששביעי של פסח זה פעם בשנה. אז בעצם כל מי שימסור את השם שלו הרב, הרב בעצם הולך להתיר בתפילה עם הספרים הקדושים, סביב האווירה הזו, רגע של קדושה, כוכבית 2610 שלוחה 6, אתם יכולים כבר עכשיו ממש לחייג ולבקש את התפילה הזו עבורכם, והטלפנים, משפחת ערוץ 2000 כמו שאנחנו קוראים להם, כי באמת כולנו כאן משפחה אחת, אני, אתם ואלה שנמצאים כאן מאחורי הקלעים. אז תתקשרו כבר עכשיו, כוכבית 2610, שלוחה 6, מעמד כזה, עוד לא היה, שביעי של פסח, רגע גדול, חג הגאולה, חודש ניסן, חג של גאולה, גאולה פרטית וגאולה כללית. אז גם בשבילכם, גם בשביל יקירכם, אתם מתקשרים עכשיו ומוסרים את השמות, ובשמחה רבה התפללו גם עליכם. כוכבית 2610, שלוחה 6, הרב, נשאר לנו כמה דקות לסיום התוכנית, נקדיש את זה דווקא לעניינו של משיח. הרב, איך אתה מוצא את הקשר הזה, למרות שדיברנו על זה ממש בתחילת התוכנית, אבל בנגיעה, אבל איך אתה מוצא את הקשר הזה בין מה שקורה בעולם, זלנסקי, פוטין, ביידן, בנט, איך אתה מוצא את זה, אני אגיד לך באופן הרב קונקרטי לימות המשיח. אני אומר לך את זה עכשיו נקודתי. אתה מפתיע אותי בשלב, אני אומר לך נקודתי. המציאות של ביאת גואל לישראל, מה שקרה במצרים זה היה נקודתי, וזה לישראל. מה שהולך להיות עכשיו זה גלובלי, זה כלל עולמי. עכשיו, מה יש במציאות הזאת? המציאות הזאת תהיה מלאה בשלום, מלאה באחדות, וזה גם עונה לך על הנושא של הבגידות והגירושים. אומרים המקובלים, כשאנחנו נתקרב לפסגה של האברס, שזה ביאת משיח לעולם, שזה האחדות הגמורה, שזה השלום, ונתתי שלום בארץ, עושה שלום במראה, וברך אני אעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, וזה על כל העולם, כי ביתי בית תפילה יקרה לכל העמים. ככל שאנחנו מתקרבים לזה, אומה מתגרה באומה, מלחמות בעולם, זה כל הנבואות שכתובות. למה? כי לפני הטופ, אנחנו מגיעים לקצה, לכן מה שאתה רואה גירושים ומחלוקות ובעיות וכל הבלגן בכנסת, איש את אחיו חיים בלאו, כי זה לפני בדיוק המצב ההפוך.
לכן אדרבה, כשאנחנו רואים מצב של חשכות עצומה, אומר הרמח"ל, תתכוננו לאור גדול, וזה אורו של משיח. בעזרת השם שנזכה כולנו לאורו של משיח, אבל לא נשכח הרב, שוב ממש לסיום השידור הזה, שדיברנו ככה במהלך התוכנית חג הפסח, לא להשאיר את יקירנו מאחורינו, כן, אם יש כאלה כן. שזקוקים ואתם יודעים שקשה להם, מה לעשות? לעזור, לסייע, אני אגיד לך סוד, כל מי שעוזר, עוזר רק לעצמו, העולם גלגל. היום אתה נותן לאחר, מחר יהי רצון שקדוש ברוך הוא יזכה אותנו להיות תמיד מן הנותנים ולא מן המקבלים. ואיך, ואדם אמר לי, אבל אני מהמקבלים. אמרתי לו, תשמע, יש סגולה לצאת מהעולם של המקבלים, תתחיל לתת. אומר, אבל אין לי. אמרתי לו, מה שאין לך תיתן. עשה את זה, ובאמת הוא יצא במעגל של המקבלים והפך להיות מן הנותנים. אז הנה, גם ערוץ 2000 נותן בשביל לקבל עוד קדושה. אם אתם רוצים להעביר את השמות שלכם בשמחה ובאהבה גדולה, מקובל הרב יוסף ביטון, בערב שביעי של פסח יתפלל על כל שם ושם. אתם יכולים כבר עכשיו, ממש הרגע הזה, לחייג לכוכבית 2610 שלוחה 6, משפחת ערוץ 2000 מאחורי הטלפון רוצים לעזור לכם. תתקשרו עכשיו, כוכבית 2610 שלוחה 6, ואתם יכולים להשאיר את השמות שלכם. אז אמרנו שהם יכולים לתת, דיברנו על משיח, דיברנו על בנט, על פוטין, על המצב בעולם, אפילו דיברנו על יצר הרע ששורר ברחובות, ברחובות בארץ ובעולם בכלל, אבל הרב, לא דיברנו על זה שכל אחד נמצא סביב הקשיים, ובדרך כלל הרב, אתה נותן פתרון. הרב נותן פה בשידור הזה פתרון כללי לשאלות שלי, ואולי קצת ממה שהצופים כותבים בתגובות. אבל אני יודע שגם הרב מקבל קהל. כן. באור יהודה. כן. אז כל מי שרוצה בעצם יוכל להגיע לקבלת קהל של הרב. בעזרת השם, לפי הזמנים, מה שאני יכול. אז אם אתם רוצים לתאם הגעה או התייעצות טלפונית, אבל עם כבוד הרב, אתם מחייגים גם כן לכוכבית 2610, לאותו נציג שנה לכם בעניין השמות, תגידו לו שאתם רוצים או להיפגש או להתייעץ עם כבוד הרב, ויסייעו בידכם להגיע למקובל הרב יוסף ביטון. מפאת כבודו של הרב וחוסר זמנו, אנחנו לא מוסרים את מספרו האישי של הרב, אבל כל אחד שירצה יקבל מה שנקרא טיפול VIP, ככה הרב אמר. כן, אנחנו נצליח לסנן ולהבין לרב. מה שזה יהיה זמנים מסוימים שרק למאזינים של ערוץ 2000. אז הנה, אתם יכולים לחייג. אנחנו מסיימים את השידור, אני רוצה להודות ליוסף חן בחדר המדיה, תודה רבה לעידן משולם יחד איתו שם, ולכל הצוות הטכני שליוו אותנו לאורך כל השידור. הרב, בזמנך יקר, באת הנה למקום הזה, ובכל יום רביעי בשעה 9 הרב באולפן שלנו. אני מודה לכבוד הרב בשם הצופים, בשם הצוות ובשם הערוץ בכלל, תודה רבה. צופים יקרים, עד לתוכנית הבאה, בינתיים, שיהיה לכולנו ערב טוב ולקראת שבת שלום.